אז היי, למי שלא מכירה אותי, אני ליהי, היום סידרתי את הבית, בואו, אפשר בבקשה, תודה. והיום הבאתי לכם את הלוק הזה, עם הפלטה הזאת, The Saharan Palette של Juvia's Place. ככה היא נראית, מהממת, יש פה לא אחד, אלא שני גוונים דו-כרומים. זה מדריך עם voice over, אני מקווה שזה בסדר, פשוט בדיוק, כאילו באתי לצלם את זה, ועוד חייתי בסרט שאני אספיק ללכת לדואר, זה לא קרה, זה לא יקרה. ואז אמרתי כזה טוב, אז אני אעשה מדריך נורמלי, ואיזה סיור התחיל ליד הבית שלי, ואני כזה, כבר באתי לצעוק עליהם, אתם מעירים את התינוק שלי או משהו כזה, אבל אין לי תינוק ו... לא יודעת, אני לא עד כדי כך דודה, מסתבר. אז יש לי פה מתרעשים, זה כזה שישי בוקר צהריים במרכז העיר בירושלים, ואני משחקת עם המכסה, זה גם מוסיף לרעשים. בקיצור, אם מעניין אתכם לראות איך הגעתי ללוק הזה עם הפלטה, תמשיכו לצפות. אני גם הולכת לעשות סרטון השוואה בינה לבין המאג'יק פלט. בום. בינה לבין המאג'יק פלט, ומה הייתי ממליצה למי, האם אני ממליצה לשתיהן, השוואות בין גוונים דומים וכן הלאה. זה מגיע, אני אהיה לבושה ואראה אותו דבר, סתם שתדעו. אז בלי יותר מדי מילים, הנה המדריך. אז אני מתחילה עם השפתיים ומניחה שכבה של החמת שיעה של סבוקלם שאני מאוד אוהבת. ממשיכה לקונסילר, זה הליקוויד קמופלאז' של קטריס בגוון הכי בהיר, ואני מאירה איתו את הפינות הפנימיות של העיניים, מתחת לעיניים, מסביב לאף, על האף, על הפיגמנטציה, בלחיים, ובכל מקום אחר שבא לי להוסיף קונסילר מסתבר, סתם כל מקום שהוא טיפה יותר אדמומי או משהו כזה. אני הולכת היום על מראה יחסית יומיומי וטבעי, יחסית, אין מה לעשות, איפור זה לא דבר טבעי, אבל אתן יודעות, בא לי לגרום לאנשים לחשוב שאני ישנה בלילות ושאני נראית יפה בצורה טבעית, אז אני מטשטשת את זה עם מברשת של Real Techniques, וכמובן שחייבים לעשות פרצופים כשעושים את זה, כי אחרת זה לא נטמע עמוק לתוך הנשמה. אני ממשיכה עם הפודרה של Wet n Wild, Photo Focus, אני מניחה אותה כמובן איפה ששמתי את הקונסילר כדי לקבע, והיא פשוט לא מתאימה לי, אני שונאת אותה, אני אוהבת אותה לאנשים אחרים, לעצמי אני שונאת אותה, האור שלי הוא לא יבש מספיק בשביל הפודרה הזאת, למי שיש לה אור יבש, אולי הפודרה הזאת טובה, אצלי זה פשוט לא עובד. והנה הפלטה, יש לה ארט מהמם, אני כל כך אוהבת את הצבעוניות שלהם, הם פשוט עשו עבודה מדהימה בעיניי עם הפלטות האלה. אז זאת The Saharan Palette של Juvia's Place, היא מדהימה. ואני אתחיל עם הפרו פריימר של LA Girl כדי להכין את האפפיים שלי לצלליות. אני מטשטשת אותו עם מברשת חוסה, ואני מקבעת את הפריימר הזה עם הפודרה שהשתמשתי בה לשאר הפנים. אני ממשיכה לגוון המעבר, זה קצינה על מברשת פלאפית של אסנס, ואני פשוט מעמיקה את השקע איתו. אני מניחה ומטשטשת תוך כדי. אני יודעת שאני הולכת להיכנס עם גוון שהוא אז יותר, אז אני רוצה לעשות היום מראה רך, ואני לא רוצה שהשקע שלי יהיה כהה מדי. אני ממשיכה לגוון ג'מילה, זה הגוון הכתום בפלטה, ואני מניחה אותו על הזווית החיצונית שלי, ואני לא מכניסה אותו לשקע כמעט בכלל, אני רק מושכת אותו החוצה מהזווית החיצונית של העין, כי אני רוצה לעשות איזשהו משהו מוארך כזה, ואולי קצת יותר מיוחד, ואני לא רוצה שכל העין שלי תהיה כתומה, אלא רק האזור הזה. אני מניחה אותו עם מברשת קטנה ופלאפית, ומטשטשת אותו גם לאורך האפף התחתון, ואז ממש עם מה שנשאר, אני מעבירה אותו בשקע. על מברשת פלאפית אני לוקחת עוד קצת מהפודרה שהשתמשתי בה כדי לקבע את הקונסילר, הפודרה הזאת שאני לא אוהבת, אתן יודעות, ואני מניחה אותה מתחת לעצם הגבה כדי לעזור לי עם הטשטוש של שאר הגוונים. עם האצבע אני לוקחת את הגוון זויה, שיש לו בסיס שהוא קצת יותר ורדרד חם וברק זהוב, ממש ממש יפה, ופשוט מניחה אותו על כל האפאף. כשאני מניחה גוונים עם האצבע, אני יודעת שאני הולכת לקבל הרבה פיגמנט, אבל לא הרבה דיוק, וזה בדיוק מה שאני רוצה כאן, אני רוצה שהגוון הזה יהיה פחות או יותר על כל האפאף שלי. אני נכנסת עם הכתום, עם ג'מילה, ומחזקת אותו טיפה בזווית החיצונית, כי קצת כיסיתי אותו עם זויה, וככה זה נראה. אני חושבת שזה רך וחם וממש ממש כיפי ליום יום, ואני נכנסת עכשיו עם מה שהולך להפוך את הלוק הזה לקצת יותר מיוחד בעיניי, זו הצללית אימן, זו הצללית כסופה שיש לה ברק כחול, ואני מניחה אותה בזווית הפנימית של העין, ומושכת אותה פנימה באפף התחתון עד למרכז העין. ואז אני מחליטה גם לקחת אותה ממש עדה, לאורך האף, קרוב לעצם הגבה, כדי להאיר עוד יותר את הזווית הפנימית, ולעשות איזושהי צורה שהיא קצת
שונה וקצת מיוחדת ממה שאני בדרך כלל עושה. עם הצללית השחורה, עם צ'אד, ומברשת זוויתית ממש פשוטה, אני מסרטטת איתו סוג של אייליינר מאוד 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 רך, כי אני עוד יותר רוצה להדגיש את הצורה המוערכת הזאת, ואני מטשטשת אותו טיפה עם הגוון הכתום, עם אותה מברשת, בלי יותר מדי חומר נוסף, ואני לא טורחת לעשות את זה לאורך קו הריסים, כי אני כן רוצה שהעין תהיה מאוד פתוחה ובהירה. אז אני מעגלת ריסים עם מעגל הריסים של ביוטיקר שקניתי לאחרונה, ושמה את הלאש פרינסס של אסנס על הריסים התחתונים ועל הריסים העליונים. אפשר לראות את ההבדל וכמה שזה דרמטי ופותח את העיניים ועושה פשוט הבדל, אין מה לעשות. אז אני חוזרת על אותה פעולה בעין השנייה מן הסתם, וזה הלוק הסופי של העיניים. אני ממש אוהבת לוקים כאלה ליום יום, עם ריסים גדולים וקצת חום וקצת צבע ובהירות בזווית הפנימית של העין. ואני ממשיכה לפנים, היום אני מוותרת על ברונזר לחלוטין, אני עושה מראה שהוא מנסה להיות קצת יותר רך, ואני משתמשת בסומק בגוון שהוא ניודי, הוא לא ורוד. אני יכולה לחמם איתו בעצם את הפנים קצת. אז זה סומק מספר 40 של אסנס, אני מניחה אותו על הלחיים וקצת מושכת אותו כלפי מעלה, על האף, על הסנטר, וטיפונת על המצח גם כדי להכניס עוד קצת צבע לפנים. אני לוקחת את אימן על מברשת הילייט ומניחה אותה על עצמות הלחיים. זו אחת מהצלליות האלה שאני אוהבת להשתמש בהן כהיילייט, כי אין לה גוון בסיס חזק מדי, אלא מה שרואים זה בעיקר ברק שלה, אין לה נצנצים כל כך, היא פשוט נותנת ברק ממש מעניין לפנים, וזה מה שיפה בעיניי. זה שפתון ברינק של קולרפופ, כי למה לא? אני לא הולכת להתנצל יותר, אוקיי? מוצרי השפתיים שלי הם של קולרפופ כמעט אקסקלוסיבית. אז זה ניוד חום, טיפה כהלי, כאילו אולי למישהי אחרת הוא קצת יותר ניודי, אבל אני ממש אוהבת אותו, והחום שלו טיפה מחבר בין העיניים לשפתיים, בעצם סוגר ככה את המראה בצורה יפה, כי שאר הפנים מאוד מאוד ניטרליים. בגלל שלא השתמשתי גם בברונזר, אז אין את הכתום הזה בשאר מקומות בפנים. אז זה הלוק הסופי. אני חושבת שהוא יומיומי, בשבילי לפחות, אבל עדיין זוהר ועדיין מיוחד, ועדיין יש פה זריקות של צבע וצורה קצת מעניינת, והוא מאוד מחמיא לעיניים שלי לפחות, כי הוא מאוד בהיר, ואפילו שלא הצללתי יותר מדי את השקע, ושלא עשיתי לי כזה שקע חדש, הוא עדיין נותן לעין שלי צורה יפה, אפילו שיש לי את הנפיחות הזאת ואת האפאפה מכוסה. אז אני חושבת שזו טכניקה מעניינת להתנסות בה אם את מתחילה. לפעמים שווה לנסות לצאת מהסכמטיות הזאת של להעמיק מאוד את השקע ולשים אייליינר על כל קו הריסים ולקחת את הגוון הערה בזווית הפנימית רק בזווית הפנימית. לא, לפעמים אפשר לקחת את הדברים האלה בצורות טיפה שונות ולשחק עם צורות אחרות, כי סך הכל זה איפור, זה נשטף, זה צבע, זה כיף, זה אומנות, וזה... אף אחד לא הולך לחשוב שהתעוררתי עם זווית פנימית בגוון מנצנץ כחול. אז תודה רבה שצפיתן. אם אתן לא מתחברות למשהו מהלוק הזה, נניח הילייטר כחול ודברים כאלה, זה בסדר, אתן לא חייבות. זה גם, כאילו זה רק איפור. זה פשוט איפור. ונתראה בסרטון הבא.